וואטסאפ, יוטיוב, הזמין ניסן. וופ. סתם דיברתי באנגלית. כזה, זה אני סנומן, גיימס. מי צחק עכשיו? אולי זה הילד שאוהד ברצלונה, השמן והמסריח? יכול להיות, זה יכול להיות נכון. השמן שאוהד בלונים, יש לו בלונים ביד, הוא בא, הוא מרתק לך את הבלונים. מה זה מסריח שמן? שמן אחד, עכשיו פוקסי בא, עם הקרשים בידיים, צעקת אכזרית! זה פוקסי? ומי צחק עכשיו? עוד פעם הילד ברצלונה, עוד ברצלונה מסריח. מה רוצה ממני? שיט. הפוקסי הזה, מה זה? ילד שמן דובונים! אני לא מאמין למראה עיניי. זה שמן דובונים? או שזה יכול להיות השמן בלונים? האם זה פוקסי וארנב? זה פוקסי עם העיניים האכזריות, עם השיניים שהתותבות והפיפי שבפנים. מה הוא יכול לעשות לי? לאן הוא הלך? אני לא יודע, לאן הוא הלך? הוא ממש אידיוט, אתם יודעים את זה. אני לא רוצה קאפקק, אופי מפה. אמרתי אופי מפה, מר צ'יפקה. היי, מי זה? זה ילד ברצלונה שאוהד בלונים. הוא ממש שמן ובצבע כחול. ומה זה מעצבן? זה פרדי הדובון. מה הוא רוצה? what the fuck? זה שמן, ארנב השמן ששברו לו את הפנים. איזה בן זונה. מה קרה? אבל למה הוא נהיה כזה אץ? פרדי השמן התחיל לאכול הרבה אנשים, וארנב התחיל לעשות הרבה דיאטה. אבל יודעים מה? זה התחלף. ארנב התחיל להשמין עד רואים את ההומואים, 3 ההומואים עומדים בשורה ואומרים ארנב המניאק הלך. לאן הוא הלך אבל? לאן הוא יכול ללכת? מה קורה? זה מניאק. אתם שמים לב מה יש למעלה? זה פוקסי, תכירו אותו, יש לו קרס ביד, הוא נראה כמו מר קרב. אבל אתם יודעים, עם הרגליים המוזרות שלו, אפשר פשוט להכניס אותו לפה. אתם יודעים אם תשימו עליו מלח. אבל הוא ממש הגיע, אל תאכלו אותו, יש לו טעם של חרא. אז נחזור אחריו. שיט, מי צחק? אני אומר מי צחק, שמעת אותי שמן אחד? אלו? מי אמר את זה? ילד בלונים שאוהד ברצלונה הגיע, ומה הוא יעשה? אני לא יודע. מה הוא יעשה אבל? וואי. היי, רוצה קאפקייק? זה קאפקייק עם עיניים, את ממש מטורפת. אופי לי מהעיניים. איך קוראים לה? צ'יקיטה? צ'יקיטה? מה זה עכשיו? שיט. זה הכחולי. אבל איפה הילד שאוהד ברצלונה? לאן הוא הלך? או לאן הוא אנס? והנה 2 הומואים. שיט. זה צ'יקיטה שבורה?
שבכלל זה לא צ'יקיטה. אוי לא, מה זה הדבר המכוער הזה? איי, אין לה ידיים, היא ממש מוזרה. זה פרדי השמן, תכירו אותו, הוא אוהב לאכול הרבה עוגיות. מי צוחק עכשיו? ארנב מניאק. ידעתי שהרגשתי יד. יאללה, זה מניאק, זה מניאק. ביי ביי. הופה, מה קורה? כן, זה ערוץ נון גיימס. אמרתי לכם את זה כבר מההתחלה, נכון? אז בואו נתחיל. מה זה? אני לא יודע. זה פיינט פרדי השמן. אבל איך נכנסים לפה? זה נראה לי ארנב. זה פרדי, וזה קבלו במחיאות כפיים.